לאן אדם יכול להידרדר כתוצאה מכך שהוא מחליק דברים, שהוא מעביר אותם, כי ייתן בכוס עינו, יתהלך במשרים. חז"ל אומרים, כל מי ששותה יין, כל העולם לפניו כמישור. הכל מותר. שותה יין, נכנס יין, יצא דוס. הדוס יצא ממנו, הוא נשאר עכשיו, הוא לא דוס כבר, זהו. הוא כבר מישהו אחר, זה חמר. אתה יודע מה זה חמר? חמר, איך אומרים יין בארמית? חמר, זה חמר זה. זה נהיה מהבול, איבד את השכל שלו. תדע לך דבר אחד. שמה שגורם היין, מה שגורם את השכרות, מה שגורמים כל הדברים הנלווים, הדומים, דומיהם ודומה דומיהן, כל אלה רבותיי מחריבים את העולם כולו. לצערנו היום המספחת הנוראה הזאת של השתייה בקרב בני הנוער ושאינם בני נוער, בני ברית ושאינם בני ברית, מדרובים ומעבולים גם יחד, כולם חברו אליהם כסידים, כולם מגיעים לשגעון הזה, וחושבים שזה זה גדלות, זה גברי. אני גבר, אני שותה, אני גבר. אתה לא גבר, אתה לא שותה. קח. דם צפרדי עקינים, דצה חדש באחר, תשתה. ארבעה כוסות כנגד ארבעה כוסות של פורעניות. רבותיי, נורא והיום, לא טוב. אדם צריך לדעת שהדברים הללו מפילים אותו מטה, מטה, מדחי אל דחי. מפינה לפינה. ותדע לך דבר אחד. אדם שמתמכר לרעל הזה, רבותיי, הוא כל כולו אסור בזיקים ביד הסמחמם. תקרא לזה סמחמם, תקרא לזה יצר הרע, תקרא לזה קליפות, מצידי תקרא לזה, לא יודע איך שתקרא לזה. אתה קבור, אתה קבול, אתה גם אם תרצה, יהיה לך מאוד קשה להימנע, אתה תפוע בזה. קודם כל מי שלא נגע, שלא ייגע, ומי שנגע, ישתדל לעשות תשובה ונרדת מן הדבר הזה. חזל לימדונו, רואה שותה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, ואני אשאל אתכם שאלה. וכי, כל סוטה שתתה יין? מה, אין סוטות וליין? איך אומרים, איך אומרים המרוקאים? סוטה. מה, אין סוטה בלי יין? אין שותה בלי יין? אין מבולה בלי יין? יש מלא, לא שותה בכלל ועושה כל השטויות שבעולם. רק חזל עמדו, רצו ללמד אותך יסוד. נכון שיש בעולם יין, אבל יש דברים מדומים ליין, שהם גורמים לאדם להיסחב קדימה. חך לילי עיניי מיין, ולבין שיניי מחלב. חך לילי, כל חך אומר לי, לי. תדעו לכם, שיש מצב שעל ידי העיניים של האדם, הוא נהיה שיקור ולא מיין. העיניים רואות הלב. חומד וכלי מעשה גומרים. תדע לך, זה מתחיל מן העין. רבותיי, אנחנו נמצאים בפתיחתה של שנת קיץ. השנה, ברוך השם, ברור העולם יעזור שזה ימשיך כך, הקיץ בא עלינו ברחמים. לא כזה חם. פעם אחד חם, אחר כך, ברוך השם, יש שקט. אפילו היה לנו גשם אחרי פסח, אחרי זה. מרטיבים אותנו קצת. אומרים, אתם יבשים, קצת תקבלו לחלוחית, שלא תתייבשו לגמרי. אז ברוך השם, השנה זה בא ברחמים. אבל השם יצילנו, מה שקורה ברחובות זה נהיה ישיבת מלביש ערומים, אנשים כבר הולכים טיטולים ברחובות, והמצב הוא נורא והיום, וזה פשוט מזעזע. תסמרנה סערת אלוש. אותי אדם יכול להתרסק לחתיכות, פשוט כך. הוא יכול להיות נשוי ולאבד את ביתו. אני עדיין לא מדבר על מה שהוא מכניס לעצמו, אני מדבר עליו רק מהרחוב. אני לא מדבר על מה שהוא מכניס לעצמו בבית דרך הטלוויזיה, והאינטרמט, ודרך הפייסבוק, ונעל אבוק, ונעל אבי אבו אבוק. אני לא יודע מה, כל הזבל הזה, זה עוד תוספת. זה עם תוספות, וזה בזה עם זיתים, ועם פטריות, אוי ואבוי. אבל אני מדבר עדיין רק מהרחוב לבד. עוד מה שאתה לא סוחב החוץ הביתה אליך את הזבל עם העיתונים, ויפתח השם פי העתון. אני לא מדבר על זה עדיין. אני מדבר על הפשוט, ככה, ביום יום. רבותיי, אפשר פשוט להתרסק לחתיכות, ולאו דווקא. אדם יגיד לי, תשמע, אני לא דתי, אתה מדבר איתי על לשמור על העיניים. אני רוצה לומר לך, שגם אם אתה לא דתי, אתה עלול לאבד את כל מה שיש לך בגלל העיניים שלך. את כל מה שיש לך בגלל העיניים שלך. כי תמיד כשאתה רואה משהו אחר, תמיד הדשא של השני ירוק יותר. תראה, מה יש לו? לי אין כלום. אני מתחיל לעשות על עצמו קדיש.
תפסיק, מה חסר לך? לא, זה יותר טוב, אז מה? תראה, אדם קנה אותו חדש. הוא הסתפק מה לקנות. היה לו ספק, ספק דאורייתא לחומרא, אז הוא הלך על החמור. אבל חבר שלו הביא משהו יותר טוב, איך שהוא ראה שחבר שלו הביא משהו יותר יקר, כבר מתחמץ לבבו. אבל הייתי מתאמץ עוד קצת, הייתי מביא כזה, תראה איזה אוטו, וואלה זה לי את זה, זה לא אוטו בכלל, זה עגלה, תראה מה זה חיה, מה לקחתי, למה עשיתי, למה לא התייעצתי, צריך לעשות שאלת חכם. כן, קושיות ותירוצים. אף פעם לא תהיה מאושר, תדע לך, גזרת על עצמך נידוי לעולם. רבותיי, תדעו לכם, העיניים, חך לי לי עיניים, אחך אומר לי לי, למה? בגלל העיניים, למה אחך אומר לי לי? כי ראית, אם לא היית רואה, לא היית אומר לי לי, היית עושה כי לי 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 אולי, אבל חך לי לי, לא היית אומר, לא רוצה. למה? כי לא ראית, לא ראית? אין יצר הרע שולט, אלא במה שעיניו של אדם רואות.